בשנתיים האחרונות יצאתי למסע. מסע לאורכה ולרוחבה של המדינה. והקשבתי לאלפי ישראלים ממעמד הביניים ולכאלה שעובדים קשה בתקווה שאולי יום אחד הם יהיו חלק ממני. לפני שנתיים, הרבה מכם הצביעו ליש עתיד כי רציתם להעביר מסר שחייבים שינוי. הדבר החשוב ביותר לחיזוק מעמד הביניים והשכבות החלשות הוא השכלה. חינוך מבחינתי הוא הבסיס. ברגע שהילד יקבל את היסודות המתאימים, הוא יוכל לעשות מה שהוא רק רוצה ויגיע לאן שהוא רוצה. הרפורמות שהשר פירון הביא הראו על רצון פשוט להוציא את העגלה מהבוץ שהיא תקועה בה. צמצום בחינות הבגרות מאפשר לתלמידים להתמקד באמת בנושא הליבה. ביטול הבחינה הפסיכומטרית היה צעד מתבקש, וקייטנות הקיץ לילדים פשוט מצוין היה. הרבה רעיונות חדשים שמטרתן להתחיל להניע את הגלגלים, חבל שנפסק באמצע. אנחנו חייבים להקנות לילדים שלנו, לכל הילדים שלנו, חרדים, חילונים, כולם, את הכישורים לעולם של מחר. אני חרדי, חרדי קיצוני אולי. אני חושב שיהודי חרדי צריך גם לדאוג לפרנסה שלו. אתה מוצא היום אנשים מבוגרים שאין להם ידע מינימלית ב-ABC. זה תוקע אותך. הציבור החרדי יש להם מה לתרום לחברה הישראלית, והחברה הישראלית יש לה מה להעצים לציבור החרדי. צריכים רק את המקומות לחבר קצת. העסקים הקטנים הם אלה שמחזיקים את הכלכלה הישראלית. מגיע להם טיפול טוב יותר. אנחנו עובדים בתיאטרון המטמון, תיאטרון שיסדנו לפני בערך 20 שנה. הייתה בעיה בחישוב המס. בן הזוג יכול לקבל עד 4,800 שקל לחודש, שזה מגוחך. זאת אומרת, היינו משלמים מיסים יותר מאשר היינו מרוויחים. יאיר הבטיח שהוא יטפל בזה. לא אמנו, אבל אמרנו, יאללה, נצביע לו. בן אדם מבטיח, אולי הוא יקיים, יש סיכוי. אבל אז, כמו בכל הסרטים האמריקאים שאנחנו מכירים, פתאום מודיעים לנו שיש תקווה, החוק הזה באמת יתקבל. רק מי שעשה, צריך לתת לו את הכל. בזה אני מאמינה. יותר מדי שנים, יותר מדי ניצולי שואה חיו בעוני, והממשלה לא עשתה כלום כדי לעזור להם. ב-1941 פורצת מלחמת העולם השנייה. עד גיל 10, אני לא היה לי שיער. ואני לא יכולה להסתפר. זה הניצחון שלי על היטלר. כשאני הולכת לוועדה, זה משפיל כל כך להגיע לשם. הכבוד שלנו נרמס ברגליים עד שהגיע לפיד. אז יאיר פתאום החזיר לנו את הכבוד והחזיר לנו את האור לעיניים. כשאנחנו בונים בתים, אנחנו בונים את העתיד של המדינה. אבל יותר מדי צעירים לא יכולים אפילו לחלום על דירה משלהם. קוראים לי אייל, אני נשוי לזוהר. אנחנו עובדים קשה ויוצאים בבוקר מוקדם וחוזרים בערב, לוקחים את הילדה מהגן. אנחנו כן מגדירים את עצמנו כבמעמד הביניים, לא פחות מזה ולא יותר מזה. זהו, ועדיין לא מצליחים לקנות דירה. ועדיין קשה לגמור את החודש. עדיין. עד שיאיר לפיד לא הביך בכלל את החוק מעם אפס, לא חשבנו לקנות דירה. חייבים להעביר את זה, כי אני לא רואה משהו אחר ש... שיעזור לנו. יש עתיד, הוא כבר כאן, יש עתיד. אני מאמין שיכול להיות פה הרבה יותר טוב. בשנתיים האחרונות יש עתיד חיזקה את מעמד הביניים. הבחירות האלה יקבעו אם נמשיך לזוז בכיוון הנכון, או שניתן לפוליטיקאים מושחתים ולמקורבים שלהם לעצור אותנו. הבחירה שלכם ביש עתיד תקבע אם הממשלה תילחם בשבילכם. ב-17 במרץ אני מבקש את הקול שלכם, כדי שנוכל להמשיך להילחם בשבילכם.